טוב, שלום חברים, העליתי את הסרטון אוקיי, והנה, בפראפס זה לא העלה לי, אז זה הקומנטרי שלי, פה אני אנצח ובגדול, איתו, לא, הוא ימות אחרי זה, חרב על התחלה, לא נמות פה בכלל לא נמות, חזרת אחורה כדי למלות HP, ופה התחיל כל הכיף. תוקפים אותנו, הם בורחים, תוקפים אותנו, הם בורחים. בקיצור, זה היה כזה כמו משחק מגניב. טוב, הוא הרג אותו, הוא כזה רוצה לבוא אלינו לפינה, אבל לא. בהתחלה היה לי את הסט הכי גרוע, שמישהו עם חרב אירון בא אלינו, הרג אותו, הוא זה שאיתי, לא הרג, כמעט לא הוריד לו כלום, ואני כזה עושה לו את מה שאני יודע, כאילו, או מנסה להרוג אותו ככה לאט לאט, וזהו. הבנתם? אז ניסית להרוג אותו והצלחתי, אבל זה בסוף, תראו את זה. אז בואו נצפה בזה. וואי, תראו איזה לאגים. פה היה לאגים, אז לא יכולתי לעשות כלום. אמרתי, מה זה בפרופ? זה, אם זה לא יקליט נכון, אז נעשה קומנטרי. מה אתה רוצה? טוב, זה המשחק, תראו את התלבושת שלי, זה גרוע ושלא בכלל. אז זה לא קליט ממש, זה כמה חלקים, זה בפרפס המקורי, מחקתי אותה כי היה לי בעיות בה. החלטנו לא לרוץ אליו, בסוף הוא זה שהיה חזק כזה. לא, זה לא. אוקיי. אם לא הייתי טוב בטים, היה לי בהתחלה דברים יותר טובים. וזה... תמיד טוב להיות בטים כי לא, תוקפים או את חבר שלך או אותך ואז הורגים אותך ואז הוא הורג אותו וזה טוב וזה מה שקרה לי. הוא הרביץ לו מכה אחת ואז אני... הוא כמעט הרוג אותי גם, אני הרגתי אותו. מה הסיכויים שהוא יהרוג אותי בכלל? סתם נובים. תראו את הסוף, הסוף היה קטע הכי נוב בחיים שלי. שלי? כן, שלי. לא, עוד מעט תראו. זה היה רייג' מטורף של מישהו. הרגתי מישהו עם חרב דיימונד. לקחתי חרב דיימונד, הרגתי אדמין. כן, או שזה היה אדמין, לא? כן. לקחתי את החרב דיימונד, היה לי כמעט סט מהאיירון, חוץ מהכובע, מחולצה. והאיש הזה שהיה מולי, אז היה לו סט מהאיירון, ונראה לי חרב מאבן משופרת. פשוט היה לי 4 לבבות. פשוט באתי אליו, הרגתי אותו ובום. פייל אדיר של כל אלה. לא כזה, לא VIP הזה, הוא אומר, what the fuck, no, what? כאילו, בהלם וכל כאן משתבש. כן, בקיצור זה היה פייל שלהם. מסכנים, זה הולך להיות ביוטיוב. אולי הולכים לראות את עצמם. מפסידים. נו. חבל שהוא לא נשאר במשחק הזה, אם נגיד אני הייתי מת, אז הייתי רואה אותו. נשחק, הבנתם? אוקיי, אז חזרתי לכם מהקטע. אמרתי לכם שזה עצר לי. כן. זה עצר לי. אז זהו. פה הגיע... מן. שם הוא מצביע לי על איזשהו איש. פה מגיע כל הכיף להרוג את הזבל. ואז יהיה פה עוד מישהו. אני כזה רק לקח את הדברים, אולי יש לו... לא שמתי לב אליו, אולי יש לו משהו טוב. ובקיצור, קלטתי שכמעט לקחתי לו את כל הדברים. אוקיי? הרבצתי לו כדי... ראיתי את האיש הזה, אבל לא עזרתי אותו, כי הנה, ראיתי את השם שלו, ראיתם? פשוט תכנתי במהירות את זה, ואז אמרתי, וואלה, אולי יבוא. ואז אני אומר, לא. ראיתם שהוא בקושי יורד ללב, ותראו איך אני הרגתי אותו. זה היה יכול להיות הרגע שלו, אם הוא לא יפצע החוצה מעלי. הוא היה פשוט נוב. כאילו אמרתי לו,
סורי, כאילו לא, סורי, סליחה. כאילו ויתרת, אמרתי אולי לא יהרוג אותו ואז הרג אותו. הנה, נעליים, הנה, זה מהאיירון. מי שהיה מולי עם חיים דיימונד היה נוב די. גם השני הוריד, הביא לה רק מכה אחת עם החיים שלו עם סט איירון משופר, סט איירון אחר משופר, זה תמיד מבלבל. לא יודע למה כתבתי אבל יצא לי בטעות, כי לא רציתי לכתוב בכלל. אוקיי, אז אני אעביר את זה לקטע עם הדפמאץ'. אוקיי, פה הדפמאץ' התחיל ופה כל הקטע קץ. אוקיי, הנה הנוב הזה. באמת. תראו, בהתחלה הוא הרביץ לי מרחוק ואז אני שנתתי בו מכות. וזה יצא הקטע הנוב שלו. שמתם לב. ופה הוא ירה עליי, חשבתי שזה סוף המשחק ואני הולך למות. כי ראיתם. אבל זה לא. תאמינו שזה לא. הנה לינה. פישן גוד. זה גם עוזר. הנה רואים אלפת מהאיירון ואחר משופרת. עכשיו בזמן שהוא לא ראה עשיתי את זה. הנה רואים איזה סט. הוא חושב שאני רוצה לתקוף אותו, הוא חושב שיש לי הרבה חיים, אז זה מה שניסיתי לעשות. כן, הוא בורח, אין לו הרבה חיים. יכול שלא היה לי קשת, זה היה די טוב, די עוזר. אוקיי, כאן הקטע שאני מתקיף אותו, ושהוא מתקיף אותי. פה הוא הוריד לי נראה לי רק לב. הנה עכשיו תראו איך... ראיתם? הוא נתן לי רק מכה וג'י ג'י. ותראו... what the fuck? איך הוא כתב למטה. כן, וזה הסוף המשחק. תנו לייק וסאב אם אהבתם. כן, כאן כתבתי נוט. תנו סאב ולייק אם אהבתם. וכן, יאללה ביי. ביי.